בדף שלנו. עכשיו אנחנו מערבבים קצת, ככה דקה שתיים לפני לא יודע אם זה טוב או לא, אבל לא חשוב. נראה לי שהקוסקוס טייב. מה זה טייב? מבושל. אז ניתן לו עוד דקה שתיים. שימי, זה של המרק. אי אפשר. למה? לא יכולה לשפור מה שיש פה לא. לא יכולה לשים אותו על זה? על זה? כן. אי אפשר. תבדקי. ניסיתי. כמה קטן? כן. זה גדול. הקוטר של זה. תבדקי רגע. עקשנות כאילו. למה? זה יותר טוב. שפכי חלק. הוא יחיים לא יתבאס. הוא רוצה כמו סף רמז ואז... אני מקווה שעכשיו אתה תעזור לי. כי צריך להעביר כל את האוכל. ג'יב מנדיל. רגע. זה ידפוק לי את הקוסקוס. תחזיק. תחזיק! מה את עושה? לא... בסדר. שים את זה פה. לא, שים את זה פה. מאמר לי, יוני. רגע. שים לה בינתיים. רגע. רתיחה 2. עניין של 10 דקות. הקוסקוס טבח. מבושל. נו. זהו, עוד כמה דקות. ניתן לו רתיחה למרק. אחד כבר. אה? אחד כבר. כמה דקות, לא הרבה. שבו לאכול. כן? כן. זה מתקחת ובוחלת מה קרה? חיים רגע עד השנייה, מסוס דם. זה? את זה תרים לגמרי. לא נראה לי ששמתי את הרמינים. לא צריך, מיותר, תן לזה מרגוע 6-2-3 דקות. וזהו, בעזרת השם אתם תראו את הסיום של קוסקוס. הקוסקוס, כן. סופר.